היום יום הולדת. אוקיי. טוב, לנשואן היום יש יום הולדת. הבאנו הפתעות ליום הולדת שלה. כל מיני נשנושים, פינוקים. האמת, יין לבן? יין לבן, בש. משפריץ עליי. צ'יז! מזל טוב לז'ואן. אוקיי, שתיתי יין עכשיו, בתוך כדי טיסה. היום יום הולדת, היום יום הולדת, היום יום הולדת לנז'ואן, מזל טוב! שיט, בא לי עוד יין, איזה באסה. אחרי הנחיתה.